לילה טוב לינשופי הלילה, המאזינים לנו כעת. אני סיגל אלפרין, אהיה איתכם בשעתיים הקרובות עם תוכניתנו הקבועה, עושים לבן מהלילה. בה נדבר על עניינים שהם לא ברומו של עולם. נאזין למוזיקה משובחת, וננסה להיכנס למוד רגוע ושלב. שמעתם פעם על מחשבות כסדה? אני מתארת לעצמי שבין הינשופים שכאן יש גם כמה רוכבי אופנוע שמכירים היטב את מחשבות הכסדה שלהם. אלה המחשבות והרעיונות שנולדים בתוך הכסדה, כאשר אנחנו על הכביש ואנחנו יכולים לשקוע בהם עמוק עמוק ולפתח אותם, ולפעמים גם לצאת עם מסקנות בסוף הנסיעה, כשאנחנו מגיעים ליעד. לא יודעת מה איתכם, אבל אני יכולה להעיד על עצמי בתור רוכבת קטנוע, סתם 125 סמ"ק, לא רציני, שכשאני חובשת את כסדת המחשבות, אני מרגישה כמו סופר וומן. אני גם מרוכזת בנסיעה וגם שקועה באותן מחשבות. עד לאותו רגע שאני הופכת להיות הכי קלאמזית. הרגע הזה שהיה לי מסטיק בפה, ופתאום הגיע אפצ'י, ואין יותר מסטיק וגם אין זכר לקיומו. אז הטיפ הלילי שלי להיום הוא, תשמרו טוב טוב על המסטיק שלכם.